טוב חברים, אני חופר לכם בחודשים האחרונים על החשיבות של לימוד מתמטיקה ברמה גבוהה. הסרטון הזה מיועד להורים, לילדים, למורים, למנהלים. אני רוצה להסביר מבחינת תעסוקה עתידית של הילדים את המשמעות הכבירה של ללמוד מתמטיקה ברמה גבוהה. אני אקדים ואומר, הכנסות ומשכורת זה לא חזות הכל, יש עוד דברים בחיים, אבל אני רוצה שתיקחו את זה בחשבון. תראו, אלה האנשים שעשו 5 יחידות מתמטיקה, 4 יחידות מתמטיקה, 3 יחידות מתמטיקה, אלה הציונים שהם קיבלו. למשל, מי שקיבל ציון בין 81 ל-90 ב5 יחידות מתמטיקה מרוויח 62 שקלים לשעה. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים דבר מדהים. כל מי שעשה 5 יחידות מתמטיקה, כולל אפילו, בוא נגיד, קיבל ציון 72, הוא הרבה יותר גבוה ממי שקיבל 100 ב4 יחידות מתמטיקה. אתם מבינים? תסתכלו, קיבלת 72 ב5 יחידות, זה יותר מ100 ב4 יחידות, ותראו את ההבדלים. נניח קיבלת 75 ב5 יחידות מול 75 ב4 יחידות, זה הפרש של 63 שקלים לשעה ל-44 שקלים לשעה. זאת אומרת, עדיף לקבל ציון פחות טוב ב5 יחידות מציון מעולה ב4 יחידות. אותו דבר בין 4 יחידות ל3 יחידות, אם כי בפחות קיצוניות. זה מבטא את המשכורת. אני לא אומר שכולם צריכים לעשות 5 יחידות מתמטיקה. אני אומר שאתם עכשיו מתלבטים אי שם בכיתה ט' או י' ללכת על 5 או 4 או 3, תיקחו בחשבון, הורים, מורים, מנהלים, שזה יכולה להיות לזה השלכה עצומה לכושר ההשתכרות ב60 שנה הבאות שלכם, ואתם חכמים, אתם תקבלו את ההחלטה. רק תראו את ההבדל במשכורות בין 5 יחידות ל4 ל3.